המפתח להצלחה והדבר הכי חשוב זה לקום ב-5 בבוקר ולעשות ריצה של חצי שעה. אתה קם בשעה 5 בבוקר, אתה מתחיל את היום שלך 3 שעות לפני כולם, ושאתה קם ורץ, המוח שלך מקבל סוג של רוגע שלא קיים. כל החצים, המחשבות הלא טובות, משתחררות בזמן הריצה, המוח שלך מתנקה. הוא גורם לך לפתח מחשבה של מצליחן, של ווינר. אתה נהיה יותר רגוע, יותר שלב, העצבים נעלמים לגמרי. המוח שלנו מפתח הרגל אחרי 90 יום. ביום הראשון אתה תקלל את עצמך, ביום השני יהיה לך קשה, ביום השלישי יהיה לך קשה. אחרי 90 יום זה כבר יהפוך לרגל. אם אתה לא תקום, אתה תכעס על עצמך שלא קמת, אתה תרגיש לא טוב, אתה תרגיש שמשהו חסר בך. אתה תראה שאיך שאתה מתחיל לרוץ ולעשות את זה בתור הרגל, כל החיים שלך משתנים מהקצה לקצה. אני קראתי המון ספרים של אנשים שהציגו הצלחה מסחררת בכל תחום בחיים, בפרנסה, בזוגיות, בשלווה נפשית. העסקים שלהם הגיעו לרמה הכי גבוהה שיש, וכולם מספרים על הסוד של הריצה הקלה של החצי שעה, שבחצי שעה הזאת משתחרר חומר שנקרא אנדרופינים במוח, שהוא פשוט משנה לך את החיים. ואם אתה הופך את הדבר הזה להרגל, אז החיים שלך ישתנו מהקצה לקצה. עכשיו אני מכיר הרבה אנשים שאומרים לי, איך אני אקום ב-5 בבוקר, איך אני ירוץ חצי שעה כל יום, קשה לי. זה לא ביום אחד, זה תהליך. ב3 חודשים הראשונים יהיה לך קשה, אחרי זה יהיה רגל. זה מצחיק אותי, כי הם משקיעים כל כך הרבה זמן ואנרגיה, ויושבים עד הלילות, ועובדים 2 עבודות, ולקום 3 שעות לפני כולם, או 2 שעתיים לפני כולם, ולנסות להתחיל לרוץ חצי שעה, כמה שזה יהיה קשה בהתחלה, הם לא מוכנים לעשות. ושם בעצם טמון הסוד. קומו ב5 בבוקר ותתחילו לרוץ, ותראו איך החיים שלכם מגיעים לרמה אחרת, תוך בין חודש ל3 חודשים. הכל משתנה והכל נהיה אחרת, הכל פתאום מתחיל להסתדר. גם לי בהתחלה היה קשה לקום ב5 בבוקר, אני הייתי רגל לקום ב9, ב10, ומאז שהתחלתי לקום כל יום ב5 בבוקר ולעשות את החצי שעה ריצה הזאת, החיים שלי השתנו, אני הרבה יותר רגוע, המוח שלי בעסקים חושב אחרת, הרבה יותר, העסקים שלי מתפתחים ברמה אחרת, המוח שלי חושב איך לייצר כסף ברמה אחרת, הכל פשוט מסתדר מפה. אני אחרי שאני קורא ספרים של אנשים שמצליחים, כל דבר שאני קורא אני בודק על עצמי, וזה אשכרה עובד.